של אתמול לגבי בניו של דוד. זאת הייתה הגמרא סנהדרין כ"א עמוד א', לא ירבה נשים אלא 18, והכתיב ויקח דוד עוד פילגשים ונשים בירושלים. תשובה: למילוי 18. אמר רב יהודה מרב, 400 ילדים היו לו לדוד וכולן בני יפתואר היו, ומגדלים בלורית היו, וכולן יושבים בקרונות של זהב, ומהלכים בראשי גייסות היו, ואין הן בעלי אגרופים של בית דוד. אמרנו, זה לא יכול להיות שהיו לו 400 יפת תואר, לכן זה טעות סופר. אז הרב מרדכי ציון שלח לי יד רמה שם, שזה לא יכול להיות, כי מותר רק יפת תואר אחת, אז ולא יכול להיות שהוא ישתתף ב-400 מלחמות, רק 18 מלחמות. הערות הרב גרובן מרגליות על סנהדרין שם. ורש"י כותב, ילדים, בחורים היו לדוד בחילותיו, ולא היו בניו. בני יפתואר, נשים שלקחו, אנשי מלחמה, מלחמה. אומר רב מרגליות, נכון, רש"י הרגיש שזה לא יכול להיות 400, ולכן הוא אומר 400 זה של דוד ושל עוד. ועוד במקום שלישי הוא כותב שהיו לו 8, 9, 8, וכתבו תו, ותו זה 400, טעות סופר, העתיקו ל-400. אז זה במרגליות הים על סנהדרין, וזה הרב מרגליות, מחקרים בדרכי התלמוד וחידותיו, עמוד נ"ז, הערה 8, הנה מתנה. מה? כן, אני לא אזכור איפה אני אשים את זה. פרשת ויקהל בגודי קושיה ידועה, למה חזרה פעמיים על אותו דבר? תרומה תצווה ויקהל פקודי. תשובה: בשמועות הראייה שם, כי כל דבר מתחלק לשניים, ציווי, קיום. אי אפשר ציווי בלי קיום, אי אפשר קיום בלי ציווי. במילים אחרות, אמצעי ומטרה. שמה תאמר, אבל האמצעי הוא משני. העיקר שעשו, זה לא נכון. הוא מביא דוגמה, לימוד תורה. שגדול תלמוד תורה שמביא לי למעשה. מעשה זה קיום, אבל יש ערך עצמי ללימוד תורה. סוגריים, מערל, נתיב התורה. אם אתה אומר גדול תלמוד, שהתלמוד מביא לי למעשה, המטרה זה הגדול. כן, המעשה הוא המטרה. אז אתה אומר תלמוד גדול שמביא לידי מעשה, היית צריך לומר גדול מעשה, שאין התלמוד אלא להביא לידי מעשה. אומר המהר"ל, לא נכון. התלמוד הוא גדול כי הוא גדול. והוכחה לכך שהוא גדול, שהוא מביא לידי מעשה. כלומר, הקשר בין תלמוד ומעשה, הוא לא קשר בין אמצעי ומטרה, אלא קשר בין סיבה ומסובב. הלימוד גורם לקיום.
ויש לו ערך עצמי. בבא מציאק פה, בעמוד ב', על מה? קודם כל, כללים בברכות. אנחנו לא מברכים על מכשירי מצווה, אלא על המצווה. יש אומרים שהירושלמי אומר שכן על מכשירי מצווה, כגון עשיית ציצית ובניית סוכה. אבל הלכה שלא מברכים על מכשירי מצווה, אלא על המצווה. אם המצווה היא לקיים, ולימוד הוא מכשירי מצווה, היית צריך לברך על הקיום, ולא על הלימוד. הרי אתה מברך על הלימוד. מה שאומרים זה לעסוק, שלוש ברכות אתה מברך על הלימוד. סימן שהלימוד הוא לא רק אמצעי, אלא הוא ערך עצמי, אומר הרב. והמציאה בעמוד ב', על מה חרבה הארץ? שאלו את החכמים ולא ידעו, שאלו את הנביאים ולא ידעו, עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר, נתן שלא ברכו בתורה תחילה. כלומר, המלאכים מבינים את הערך העליון, הנשגב, האלוקי, השמימי, של לימוד התורה, שזה שמיעת דבר השם. אבל המלאכים לא מבינים מה זה עושה פה עלי אדמות, הם לא חיים על האדמה. לא מבינים מה זה לא תגנוב, מה זה לא תרצח, זה לא בקטע שלהם. והחכמים מבינים את הערך של המעשים, של הלימוד, שזה מביא לידי קיום, אבל הם יכולים לא להבין את הערך העליון, המופשט, העצמי של הלימוד. והקדוש ברוך הוא מבין את שניהם. את הצד העליון של עצם סגולת התורה על ידי לימודה, שזה מוריד שפע מלמטה למעלה, סגולה, ערך עצמי, ואת הצד המעשי של הלימוד, שזה המצוות, שזה שפע מלמעלה למטה, מה לעשות. כן? הנביאים, זה בעניין הזה כמו המלאכים, שמבינים שרק את העניין הלמטה? הוא לא מזכיר את הנביאים, הוא מזכיר רק את המלאכים ואת החכמים. נכון, במדרש כתוב הנביאים, הרב זה לא מברך. סוגריים, אישה חייבת בלימוד תורה או לא? לא. ושיננתם לבניך ולא לבנותיך. קושיה. אז למה היא מברכת כל בוקר שלוש ברכות? תירוץ, באורח משפט, וגם בחידושי הגריז על הרמב״ם, אצל האיש זה הלימוד הוא מטרה עצמית, אצל האישה הוא אמצעי. היא חייבת ללמוד, אבל בתור אמצעי. כדי שתדע איך לעבוד את השם, איך לקיים מצוות. אבל לימוד לשם לימוד, מה שנקרא במובן הישיבתי, זה האיש ולא האישה. אז חוזרת כמובן הקושיה. שהרמב"ם אומר שמברכים על גמר מצווה. אז למה האישה לא מברכת? זה קושיה ידועה. אי אפשר לשנות את הנוסח כל מטר מרובע. כגון בברכת המזון. בריתך שחתמת בבשרנו. אבל אנשים אין להם ברית מילה. אבל זה הנוסח הכללי, אז הם אומרות. לא, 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 לא לעשות מזה. זה נוסח כללי. יש עוד הרבה דוגמאות לדבר הזה, שלא שינו את הנוסח. אם כן, לא ברכו בתורה, תחילה. תחילה,
כלומר, שיש ערך עצמי ללימוד תורה, ולא רק בתור אמצעי, ואז מברכים על גמר מצווה, אלא יש ערך סגולי עצמי של התורה. ומכאן לבית המקדש, שיש בו גם שני צדדים. צעד אילאי וצעד מעשי. זאת אומרת, תרומת לצווה. צעד אילאי, עצם לימוד הדברים. עצם לימוד הדברים, ושכנתי בתוכם. וערך האמצעי, הקמת המשכן, על ידי בונים, אילאה, ושכנתי בתוכם, עצם הלימוד. תתאה, הקמת המשכן, על ידי הבונים. רשי, למתת, למד גימל, למתת, הרב זל מביא, למתת, למד גימל. ויביאו את המשכן אל משה, את האוהל ואת כל כליו, קרסיו, קרשיו, ריחיו, עמודיו ודניו. מה זה ברור? ויביאו. מה הוא צריך כל הדברים האלה? רש"י, שלא יכולים לקימו. ולפי שלא עשה משה שום מלאכה במשכן, הניח לו הקדוש ברוך הוא הקמתו. שלא יכול להקימו שום אדם, מחמת כובד הקרשים, שאין כוח באדם לזוקפן, ומשה העמידו. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? הקרשים, 10 אמות גובה, 0.5 אמה רוחב, זה טונות. אמר משה רבינו, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, עסוק אתה בידך, נראה כמקימו, והוא נזקף וקם אליו, וזה שאומר, הוא קם המשכן, הוא קם אליו. מדרש רבי תנחומה. כלומר, במקדש יש שני צדדים, יש משה רבינו, הצד המעשי, הקים את המשכן, אגב, זו הוכחה שאין נבואה שורה, אלא על חכם עשיר גיבור בניו. אומנם הרמב״ם מביא גיבור הכובש את יצרו, אבל גם גיבור כפשוטו. והצד שבני ישראל הביאו, רצו, ביקשו. למתת, מם גימל. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה כאשר ציווה השם, כן עשו. ויברך אותה משה. זה כפילות. וירא משה את כל המלאכה. והנה עשו אותה כאשר ציווה השם. כן עשו, ויברך אותה משה. רש"י אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כונן עלינו, ומעשה כוננו. הוא אחד מי"א מזמורים שבתפילה למשה. תהילים של כתב דוד המלך, כתוב ברש"י הראשון, שהוא כתב מפי 10 זקנים. אדם, מזמור לאסף, חלק ממנו, חלק מאחרים. תפילה למשה, משה רבינו. אם כן, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידינו. צד העליון, השכינה האלוקית. ומעשה ידינו כונן אלינו, ומעשה ידינו כוננו, זה הצד שלנו. עוד דוגמה. כל אשר דיבר אלוקים, נעשה ונשמע. נעשה, זה הקיום. נשמע, זה הלימוד. קושיה, היה צריך להיות נשמע
ונעשה. קודם שומעים, לומדים, אחר כך עושים. מי גילה רז זה לבני אדם, לבני בני? שנאמר על המלאכים, שמלאכים משתמשים בו, שנאמר על המלאכים, שומע, עושה דברו, לשמוע כל דברו. עושים, אחר כך שומעים. אורות התורה. אם היה כתוב, נשמע ונעשה, היה אפשר לחשוב שהערך של הלימוד צריך לעשות. לא, נעשה, אנחנו כבר יודעים איך לעשות. מתוך סגולה נשמתית, פנימית, כמו המלאכים. אחר כך, בכל זאת נלמד, בגלל הערך העצמי של הלימוד. ברכות נ"ה עמוד א', אין היה. משה ובצלאל. משה אמר לבצלאל מה שהשם אמר לו, פרשת תרומה, ארון וכלים ומשכן. אמר בצלאל, זה לא יכול להיות. נעשה ארון וכלים, יהיו ברחוב. אלא קודם אדם בונה בית, אחר כך מכניס לציוד. אמר לו משה רבינו, אתה צודק. זה מה שהשם אמר. בצלאל, בצל אל היית. נכון. בפרשת תרומה, ארון כלים ומשכן. בפרשת כי תישא, משכן ארון וכלים. אומר הרב, משה רבינו, זה הצד העליון. ארון ומקדש, ארון וכלים. הם יותר קדושים מהמקדש. כן, המקודש מחברו קודם. בצלאל הוא מציאותי, מעשי, פרקטי, מוחשי. מוחשי, קודם צריך בית, ואחר כך, מכניסים את הדברים. אותו עיקרון. הצד העליון, המופשט, האלוקי, העילאה, והצד המעשי וכו'. ולכן, למען ידעו זאת פעם אחת ולתמיד, חזרה פי שניים על הכל. יש עוד זמן. הזכרתי אתמול, וזה אני ארז בי, לא, אני לא זה, הקושי הידוע על הגוי שלא סומך על עירוב תבשילים, שלא סומך על עירוב חצרות, ולכן הוא מטלטל. אבל העירוב בסדר. האם זה נקרא שהוא חילל שבת או לא? אז הנה שלח לי הרב מרדכי ציון, נאשם מספר אחד, מה שהוא רשם בספר שו"ת השואל ג' נ"ה, שהוא שאל את השאלה הזאת מיליון רבנים, כולל השאלה שלי, ואנחנו מכבדים אותו לומר את התשובות של הרבנים אחרים. לא, לקרוא, אני יודע לקרוא. יש לקרוא, מעשי, יש להגיד, זה רוחני. טוב, גם זה מופיע עוד פעם בחלק וב, כי זו שאלה שאהבתי כל כך, אז שאלתי עוד רבנים. ויש וב, הבאתי וב פה. תשובות פה, איפשהו? אתה יודע איפה השוטים שלי? כן, יש וב? שוט השואל וב. כן. רבנים חדשים. לא רבנים חדשים, אבל רבנים חדשים ששאלתי. לא שנולדו. לא, לא, זה עוד נולדו.
שאלתי את הרב חיים יוסף דוד וייס. הוא האב בית דין של סטאטמר באנטוורפן. אז אין לו מה לעשות, חסיד סטאטמר, אז אני שאלתי את השאלה הזאת. הוא אמר, אם העירוב כשר מן הדין, לא יתחשב עם תירוציו הבידויים. אז לפעמים יש מחלוקות על עירובים. יש פעם, יש רב, הרב אהרון רקפת, הוא היה רב באמריקה, עלה לארץ פה 50 שנה, נתן שנתיים שיעורים על עירוב. כי אנשים מוכנים פה, כולם עירוב ועירוב כל הזמן, אבל צריך כל השאלה הזאת, זה מאוד חזק במקום שאתה לא גר בעירוב. הייתי רוב הזמן, גרתי במקומות בלי עירוב, וזה מאוד קשה, ואחרי שיש ילדים, ומה לעשות, ואי אפשר צריך לבדוק כל הזמן. אני תמיד זוכר שפעם כשגרנו במקום אחד, העירוב נפל מהמזג האוויר, וכולם אמרו, העירוב נפל לפני שבת, וכולם רצים עם סירים. כי כולם אוכלים אצל אחרים, מביאים סירים, אז לפני שבת רצים עם הסירים להביא את האוכל. אז ויש גם, יש עירוב מהדרין, ויש עירוב, כל מיני פעולות ודברים כאלו. ואחד מהחברים שלי תורחן בצבא, במילואים, אז הוא אמר לי, הוא היה יחיד בתומת שלו, הוא בנה עירוב, אבל יש מומחה בצהל, ברבנות, הוא הגיע, הוא אמר, זה לא עירוב טוב. אז הוא אמר, אולי דרבנן, וזה, אבל בכל מקרה, אז זה תלוי אם זה עירוב, אז האב בית דין של סטאטמר אמר, זה תלוי אם העירוב כשר מן הדין, אז אי אפשר להגיד, שאתה לא סומך עליו, מה אתה אומר? אחר כך שאלתי, הנה זה שאלה של רבנים בחוץ לארץ, הרב חיים אברהם מיירס, הוא האב של הבית דין של ההג. אז הוא לא עושה ההג, בדרך כלל זה הם עושים לנו בלגן בהג, אבל יש גם אב בית דין של ההג שהוא בצד שלנו. מה הוא אמר? הוא בדרך כלל לא תמיד אוהב את השאלות שלי כזה, המפוקפקות, הוא אומר אני לא יודע וזה. שאלתי אותו למשל לפני, אני עכשיו בעניין של שאלות על עובר שלומד כל התורה במי אמו. אז אמרתי, אם יש תאומים, יש כל אחד, מי שלומד מד, או האם זה כל אחד לבד. או למשל, אם לומדים, אז לומדים תורה, אז גם עשיו למד תורה. וזה, ואם כן, למה יעקב רצה לצאת וכל פעם שהוא הגיע לישיבה, הוא למד תורה. מה זה ללמוד תורה בתוך האמא ותודה? אז כל מיני שאלות, אבל הוא אומר, אני לא יודע את הסודות של הקדוש ברוך הוא, לא, ומה שקורה בשמיים, לא יודע. אז מה הוא אמר? בשם האריזל כתוב דברים חריפים על מי שאינו מודה בעירוב. לגופו של עניין נראה לי קצת חוקה ואילולה. כל העניין להגיד שהוא לא סומך על העירוב, מה בא? אתה גוי בכלל, מה אתה קשור לעירוב? אז הוא אומר, וגם יש אומרים שאם אתה לא סומך על העירוב, מה זה? ואחר כך שאלתי את הרב שלמה הלוי אפל, הוא פוסק של חסידי וישניץ בבורו פארק. אז מה הוא אמר? לפי עניות דעתי, פשוט תפתומי מילי בעלמא הוא. הוא אומר, זה שטויות. א', צריכים להיות יהודי בכדי להחלטו יהיה תוקף אם הוא סומך עליו או לא. מה אתה, אם אתה יהודי, יש עירוב, מה אתה אומר שאתה לא סומך על העירוב? זה פשוט שגם אין סומך עליו, אין סובר שמי שסומך מקרה מחלל שבת. וזה דבר פשוט ביותר. אם אתה לא סומך, אי אפשר להגיד שהוא מחלל שבת. אז הוא בעיה. ואם כן, בוודאי, אין די בזה. ואם עדיין לא התגער עליו, באמת לחלל שבת בדבר אחד, על כל פנים, כן נראה לפי עניות דעתי. אז הוא אומר, אי אפשר לסמוך על דברים כאלו. ושאלתי עוד מלא רבנים. אמנם, כשאני שואל מלא רבנים, זה משום לימוד התורה, אבל כשאני עושה, יש רק לי רב אחד. זהו, אבל זה. הנה, עוד תשובה. שאלתי הרב נבנצל, כמובן, הוא פה, והרב אמר לי, זה התחיל ככה עם כל השאלות לרבנים. כי בהתחלה שאלתי מלא לרב, והוא אמר, גם תשאל רב נבנצל, הוא ענק פה, למה צריך? אז זה התחיל, אחר כך ראיתי שרב חיים קניאבסקי,
עונה הרבה שאלות, אז חיפשתי את הכתובת שלו ב-144 וראיתי רחוב הרשב"ם 23 בני ברק, שלחתי לו תשובה, שאלה, כתבתי חזרה וזה זה, ולא הבנתי כי אנשים אמרו, איך אתה מקבל כל כך מהר? לא יודע, אתה קשור לזה? לא, אני שולח לו שאלות. אחר כך ראיתי באחד הספרים שהוא היה עונה, כהן לוי ישראל, היה ממיין את שאני לוי, מורחי צבי הלוי ציון, אז זה פרוטקציה. אז ולכן קיבלתי את כל זה, אז... כן, נכון, הרב, אני יכול לכתוב בשם הרב, מה זה זה? אז לא, אולי משום שאני כתבתי שאני תלמיד של הרב שלמה חיים הכהן אבינר, ולכן הוא ראה כהן, אז הוא אמר, אתה תלמיד של כהן, אז אם כן, אז זה ככה. אז... יש גם ספר שלם על הרב קניבסקי. כן, כן, ארץ חיים, כן. הוא לא הרב קניבסקי. כן, רק חיים, אבל זה שאלות שהרב גם ענה על כולם. אז זה לא... אבל שם זה ספר לליטאים, כי מה שאני ראיתי, שאלתי אותו הרבה שאלות על... אני אוהב לשאול שאלות על ארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש. ואמרתי בהתחלה, אני אשאל שלושה רבנים כל השאלות. אני אשאל את הרב, אני אשאל את הרב נבנצל, ואני אשאל את הרב קניבסקי. וחשבתי בהתחלה, כמובן, אפשר לראות מהתשובות מי הרב הציוני, ומי הרב הליטאי, ומי זה זה. בסוף ראיתי שרב קניבסקי, כל תשובה שלו זה ארץ ישראל, לא משנה. הוא אומר, לא, אני רופא ואני בחוץ לארץ ואני מרוויח הרבה כסף ויש לי כולל שאני ממיין בארץ ישראל, האם להישאר שם או לעלות לארץ ולא לתת כלום, לעלות לארץ. יש לי חתונה של אחותי וזה בחוץ לארץ, אסור לצאת מארץ ישראל, כל דבר זה יהיה ארץ ישראל. וזה, ראיתי, זה מעניין, אז אמרתי, אני אכתוב ספר להראות לליטאים על כמה הוא היה מאוהב בארץ ישראל והכל, וגם רק הבאתי רבנים אחרים שהם מסכימים איתם, כדי לא ככה אני כותב ספרים, וגם ספרים על חסידים, אז זה מעניין, אז אני אגיד זה, אמנם זה לא קשור לזה, אבל אהבתי את זה, ודיברתי עם הרב על זה לפני כמה ימים, אני כותב כל מיני ספרים על חסידות. הלכות טיש, והלכות שטריימל, והלכות ניטלנחט, והלכות רבס יצא, והרב אמר, אבל אני לא מוזכר. אז הרב כן מוזכר, אבל הוא אמר קודם כל, לא צריך לכתוב את השם עכשיו, אני שיניתי את שם המשפחה כמובן, הוא אמר לא לכתוב ספר מורדכי ציון, צריך לכתוב מורדכי פריד פרטיג, זה יהיה יותר חסידיש. הוא אמר, וגם אפשר לכתוב, לא שזה רב שלמה אבינר, אבל זה רב שלמה לנגנאור. זה יותר עם הרבה עיינים עם שתי השמות כמובן. אבל במקום אחד, מה קרה? שכמה, כשהוצאתי את הספר, הלכות שטריימל, כמה אדמו"רים וגם כמה פוסקים חסידים אמרו לי, אני לא אוהב את השם של הספר. למה קראת את זה הלכות שטריימל? כאילו זה הלכה שאתה צריך ללכת שטריימל. יש מנהג, אז תכתוב, הליכות שטריימל, משהו כזה, לא. אז סיפרתי לרב, והוא אמר לי, זה אין היה מפורש. אז זה כתוב בגמרא במסכת ברכות, שכשאתה הולך ממישהו אחר, מלווה אותו, אחר כך אל תיפטר מחברו, אלא בדבר הלכה. אז אחר כך בגמרא במסכת הברכות, יש שתי תלמידי חכמים, ואחד אומר, למה יהודים גרים פה על יד הנהר? והשני אומר, תמיד יהודים גרו שם. מעניין, וזה זה. אז מרן הרב קוק שואל, איך זה יכול להיות שזה דבר הלכה? זה לא דבר הלכה, זה המיקום שלהם. והוא אומר, מרן הרב קוק מסביר, יש הלכה, כלומר מה שכתוב בשולחן ערוך, ויש הלכה, מה שיהודים עושים. גם המנהגים של מרן הרב קוק, זה גם הלכה. אז ולכן הוא אומר, זה טוב, הרב אמר, זה טוב שקראת את זה, הלכות שטריימל, יש יהודים, אבל רציתי להביא את זה, אבל לא רציתי להביא את הרב, כי גם חסידי סאטמר קונים והכל, זה עושה טוב, אנחנו מוצאים את הספרים של ספרי הרחבה, וכולם אחרים אחר כך מוצאים, שיחות הרב צבי יהודה וכל הדברים האלה. אז מה כתבתי? שמעתי מאינקל דור אחר דור, מרב שלמה מלוצק. מה זה אינקל?
נכד, נין ונכד של אחד מגדולי האדמורים, רב שלמה מלוצק, ומי זה? זה הרב, אז זה הרב, זה בדיוק הרב, אז הרב מוזכר שם, אבל ברמז. בכל מקרה הרב קצת חידה. הוא כזה לא אומר דברים פרטיים ולא לא יודע את, מה קורה בדיוק, אז זה רמז, אז זה מתאים לו. אז טוב, זה לא קשור לזה, אבל זה מעניין. אז עוד אחד וזהו. אז שאלתי את הדיין של חסידי בלז בירושלים, הרב שמאי קהת הכהן גרוס, את השאלה המפורסמת, מה הוא אומר? מסתבר אם יש חשש על העירוב, סגי לטלטל, אבל אם כולם סומכים על העירוב, אין זה טענה. אז אי אפשר, הגוי זה בעיה, ויש עוד מיליון תשובות, גם בגימו, גם בבב, אבל אני רואה שזה בול חצי וצריך לסיים, אז בעזרת השם, מה שאני תמיד אומר, שיש הרבה סיפורים מעניינים בישיבה, שרמים תמיד והראש הישיבה תמיד מספרים, אבל הרבה פעמים אין את התשובה, כלומר הבדיחה הזאת, יש את הבדיחה, אחר כך, אבל מה התשובה? מה הגוי אומר את זה, אבל אם זה מספיק או לא. אז אני, זה מה שאני תמיד אומר, אבל מה התשובה? למשל, יש את הסיפור המפורסם, שפעם אחת אישה מגיע ליל פסח לבית הלוי, האם מותר לשתות חלב לדלת כוסות? אז הוא הולך למטבח, הוא הביא את כל האוכל, הנה הוא הבין מהשאלה ברקע שאין לה אוכל, כי מי שואל על חלב, אוכלים בשר כמובן. אז זה הסיפור שצריך הרבה פעמים לדעת את הרקע. אז מעניין, אבל מה, איך אני, הראש שלי עובד? אבל מה התשובה? אז מותר לשתות חלב, לא, אז צריך להסתכל בשוט השואל. כמובן, יש לי תשובה על זה ממיליון רבנים, אבל זה שיחה אחרת. טוב, יש כרח.